משרד הרווחה הכריז על שינוי בהליך הוצאת ילדים מחזקת הוריהם, זה קרה לפני 3 חודשים, אבל בינתיים התוכנית לא מיושמת, ובפועל המאבק המר בין הורים לעובדים הסוציאליים נמשך במלוא עוצמתו. כתבנו לענייני רווחה, רועי כץ. היא נכנסה להיריון כבר בגיל 16, ובניגוד להמלצת שירותי הרווחה החליטה ללדת את בנה. השניים שהו אצל 2 משפחות אומנה. היום הוא כבר בן 3 ועדיין שוהה אצל משפחת אומנה, רק שבארבעת החודשים האחרונים הוא נמצא שם בגפו, בלי אמו. מה שהוא עכשיו זה מה שאני... כל העבודה שלי. אם הוא היה חולה, אני הייתי לוקחת אותו לרופא, לגן הייתי לוקחת אותו, אני הייתי מלמדת אותו, שרה לו, אתה יודע, הכל. למרות שאת מאוד מאוד צעירה. נכון. שירותי הרווחה טוענים שדלית קיבלה סיוע רב ואף נבנתה בעבורה תוכנית סיוע ייחודית כדי שתוכל לגדל את בנה בכוחות עצמה. הניתוק של דלית מבנה, לטענת עורך הדינה, פגיעה קשה בילד. עובדת סוציאלית שליוותה את המשפחה, את האמא והבן, במשך 2 ימים, נפגשה איתם לפחות 1 לשבוע. היא אומרת, כל יום שעובר על הילד הזה במשפחת האומנה גורם לו סבל. עכשיו, האדם הסביר, מה הוא חושב? לרוץ לקחת את הילד מיד משם. אז לא. בתחילת מרס הכריז שר הרווחה על רפורמה בהוצאת ילדים מהבית, שעיקרה צמצום סמכויות פקידי הסעד, ומימון ייעוץ משפטי להורים שירצו לערער על החלטת הרווחה. מגיע להורה או להורים שאין להם כסף. ראוי שמדינת ישראל, בגלל השאלה הקריטית הזאת, תממן להם ייצוג משפטי. 3 חודשים אחרי, ההמלצות עדיין לא מיושמות. בעניין של מסקנות ועדת סילמן, יש סחבת, שום דבר לא מתקדם. בעניין של הוצאת ילדים, מוצאים עוד יותר ילדים מהמשפחות שלהם, אין ועדות ערר. אני כרגע חיה בפחד. כל צעד קטן שלי יכול בשנייה למנוע ממני את הפגישות עם הילד. במשרד הרווחה טוענים כי 6 צוותים עמלים כעת אל יישום מסקנות הוועדה. בינתיים נמשך המאבק המר בין העובדים הסוציאליים להורים, שנלחמים להוכיח את המסוגלות ההורית שלהם, כשבתווך הילדים.